בוקר חברים, כאן יעל, והיום אני בסרט חדש של קלאש רויאל. היום אני, כמו שאמרתי, אני משחק בקלאש. תרשמו לי בתגובות כל מיני משחקים, כי אני ולירן לא רוצים לעשות ערוץ של רק קלאש רויאל ומיינקראפט, למרות שאנחנו גם לא, אני לא משחק עם לירן מיינקראפט, אם הוא רוצה שהוא ישחק. כי בגלל מיינקראפט, מה זה? בגלל המיינקראפט אז ירדו לנו הסאבים. לא, אני יודע, כי כבר כמעט אף אחד לא משחק במיינקראפט, אז בואו נשחק, נעשה איזה 3 משחקים. בואו נאחד לו גודלק גם בשבילנו, ויאללה בואו נתחיל. אוקיי, אנחנו מתחילים עם זאפ, בייבי דרגון, ולקירי וגובלין ברל. בואו נתחיל את ככה, ובואו נשים לו זאפ, ממש טוב היה, נשים לו כאן על הגובלין ברל את זה, נקווה לא משנה, רק הייתי אוקיי, בוא נצחק עליו, שלחנו לגובלין ברל טוב. מה? לא נורא, מצטער אם אני נשמע צרוד, מצטער אם אני נשמע מצונן, כי אני באמת מצונן, אז אני מצטער על זה. בוא נשים לו כאן וויץ'. למה הוא שם לי וויץ' על וויץ'? אני לא יודע. יופי, הוויץ' גם פגע בבניין וגם וויץ' השנייה. אנחנו בהובלה עליו, אבל לא בהובלה גדולה, אבל אנחנו בהובלה שזה מעולה. אם הוא שם לנו אותך, צריך לשים לך עוד טלט, ונקווה שאין לו אירוז, למרות שזה גם לא כל כך משנה. נקווה שהוא שם לנו אירוז על הסרטון, למרות שלא, כי לא כולם משתמרים. נשים לו את זה. יופי, זה היה ממש טוב. נשים לו גובלין ברל בצד השני, כי עכשיו נעבד את דרגון על הפיגוע. נשים לו וויץ' להגנה. כן, נשים לו וויץ' כמו שראיתם. אוי לא, הוא שם לו את הגובלין ברל, אפילו היה לו גובלין ברל בכלל. נשים לו ולקירי, נצא לפוש גדול, נשים לו עוד מעט אותם, מה זה אותם? נשים להם עוד מעט, מה הוא עושה? בוא נשים לו את זה, ככה, נשים לו גובלין ברל וככה, נשים לו הוא ממש טוב, הוא יודע איך לשחק. אנחנו נראה לי לקחנו את המשחק הזה. כן, לקחנו את המשחק. נשים לו גובלין ברל ככה, כדי לעצור לו את הפוש. אוקיי, אנחנו ניצחנו. Well played, good game. ובואו נשים לו כאן סתם דברים, ככה. אוקיי, well played. נצחק עליו well played, good game. אוקיי, קיבלנו גולדן צ'סט. נראה לי נעשה פתיחת תיבות, אני ולירן נעשה פתיחת תיבות של 4 גולדן צ'סט, של 8, אני ולירן נמלא צ'סט סלוט במלא גולדן צ'סט. נעשה 4 פרי צ'סט, 2 שלי 2 של לירן. נעשה אני ולירן קראון צ'סט, וזה תהיה פתיחת תיבות ממש מצחיקה של 8 גולדן, אבל זה 2 כאלה, זה 3 תיבות של גולדן, זה יום שלם. גם 2 אלה של ארנה 5, וזה רק היחידה של ארנה 6, אז זה לא משנה. בואו נעשה, נראה לי, כן, עוד משחק אחד נעשה, ואז נסיים את הסרטון. נעשה לו good luck, well play, באתי לומר good luck, בהצלחה לו וגם לנו. נתחיל עוד מעט עם המוסקיטיר. נתחיל לו כאן עם הוולקירי במקום מוסקיטיר, כי ולקירי תהרוג לו זה
אוי, לא. נשים לו גובלין, לא גובלין ברד. נשים לו את זה, את הבייבי דרגון, והוויץ' תמות, אבל לא נורא, גם זה שלו. מהר, אנחנו חייבים עוד. הפרינס ייתן מלא מכות, 1, 2, ככה, ואנחנו בהובלה, נראה לי. מה הוא... לא משנה. באתי לומר שהוא עץ מוזר, אבל הוא לא. מה נשים לו את זה, מה נצחק עליו, אבל הוא מיתרון עלינו, קטן. הוא עושה לנו את הבייבי דרגון, אנחנו נשים לו וויץ'. נשים לו וויץ', נחכה, נשים לו זאפ, ככה, זאפ טוב. אבל הוא הורס לנו את הבניין, שזה לא, זה לא טוב. מצטער על זה, פשוט אני זה, שים לו כאן ולקרי, נראה לי אנחנו נהרוס לו את הבניין גם. יש לנו עוד 1:20 שניות מעכשיו, אז יש לנו מספיק זמן כדי להרוס לו את הכל. אז בוא נצחק עליו, נשים לו כאן אותה, וכאן את אלה, נשים לו, נקווה, נו, נחייב את הדקה. אוי, לא. אוקיי, אנחנו עדיין ביתרון קטן מאוד. עדיין אנחנו נרוס לו את הבניין, שזה, מה הוא עושה? אני לא מבין אותו. אנחנו עוד מעט בהובלה קטנה. הוא מביא לנו באיזה 500 חיים, שזה לא טוב בכלל, כמו שאתם רואים. ככה זאפ, יופי, זאפ נורמלי מאוד, שהיינו צריכים אותו. נו, אני מקווה שהגובלין ברד לא יעשו את הבניין. לא, אוקיי. אנחנו חייבים לצאת לפרוש. נשים לו אותם. נשים לו את זה, כמו שאתם רואים. נו, אנחנו חייבים. נשים לו זאפ, נשים לו את זה. שיט, הוא יודע לשחק. Well played. Good game. בוא נשים ככה. הוא ידע לשחק ממש. אז אני מקווה שאתם נהנתם מהסרטון, ויאללה ביי.